דרך ארוכה עוד לפנינו. מתאמן במרץ, את ההונים נביס. לא בנות ביקשתי, עם חיילים אותם נניס. איזה אוסף של חסרי אונים, אבל אומר זאת בקיצור, שאצלי תצאו גברים, זה ברור. גם שלוות הנפש, אך עם אש בפנים, משקיעים קצת רגש, ואז מנצחים. אתם חסרי שדרה ונמושות, ומצבכם ממש חמור, אך אצלי תצאו גברים, זה ברור. אין לי כבר כוחות להתאמן, זה אותי ממש מרתיח. לא הייתי מעולם מושלם בספורט. הוא כהוגן מעצבן. האם להתחפש אצליח? לו בילדותי למדתי לשחות. הם מהירים כמו זרם מים, וחזקים כמו הסערה, ועוצמתם היא של אש לוהטת, היסטוריות קודרת אדירה. האויב בשער, אנו נתגונן. אם לחיות חפצתם, יש להתכונן. מי שלא מנוי לקרב ראוי, שילך הוא כאן גמור. כי אצלי תצאו גברים, זה ברור. הם מהירים כמו זרם מים, וחזקים כמו הסערה, ועוצמתם היא של אש לוהטת, ובהיסטוריות קודרת אדירה. הם מהירים כמו זרם מים, וחזקים כמו הסערה, ועוצמתם היא של אש לוהטת, היסטוריות קודרת אדירה. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומישהו אוכל כמה רעשים הופכים כבר למקצת. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון. את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי. שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו.
עכשיו ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו.